שלום, הגעתם למרכז הדרכות של אמיגו קפה פתח תקווה. היום אנחנו נעשה ריוויו על מכונת קפה אסקאסו סטיל, מכונה שנמצאת פה אצלנו. היא מכונה של חברת אסקאסו הספרדית, שכולה עשויה ממתכת, ואנחנו נציג אותה. חשוב לציין שיחד עם המכונה מגיע סט כלים מאוד מאוד איכותי. אנחנו מדברים פה על חבילה שכוללת בתוכה דוחסן מקצועי רציני ביותר, אפשר לראות הוא כבד. יחד עם זה מגיע כמובן סלסלת פילטר ליחיד והידית עצמה שהיא מאוד כבדה. וחשוב לציין, הידית יש לה הטיה קלה לנוחות היד, את זה אנחנו נראה תקף במכונה עצמה. למכונה עצמה. המכונה עצמה עשויה כולה ממתכת, היא כבדה מאוד. מכל המים נמצא פה משמאלי, כאשר שולפים אותו בקלילות, הוא מגיע עם פילטר, מרכך יותר נכון, מרכך מים קטן שניתן להחלפה. המכל הוא די גדול, של ליטר 800, אני מניח זוכר נכון, 2 ליטר, משהו כזה. ובכן, יש בו כרגע, בדגם הזה, יש שעון שמראה את הטמפרטורה, יש כפתור הדלקה שמראה שהמכונה דולקת, יש כפתור משאבה שמפעיל כאשר נעשה את הקפה, יש כפתור למים חמים, כאשר מפעילים את הכפתור הזה יצאו מים חמים מהצינורית פה, אך חייבים לפתוח את הברז הזה כדי שהמים יוכלו לצאת. תכונות חשובות, הצינורית הקצפה היא צינורית מה שנקרא עם בידוד כפול, אפשר לגעת בה בזמן שמקציפים, אין בעיה, היא מתחממת אבל היא לא שורפת. כמובן שהכל איכותי מאוד, אפשר לראות הידית הכבדה כמו שאמרתי מאוד מאוד איכותית. למכונה יש דוד גדול בנפח של 320 מיליליטר, שזה דוד בהחלט מספיק הן להקצפה של 4 כוסות חלב בקלות והן לחימום, אנחנו נראה את זה, והן להכנת אספרסו. היא כמובן מכונה עם דוד יחיד, זה הדוד היחיד, הדוד יושב פה ממש מעל הראש חליטה, כך שהוא כל הזמן מחמם את הראש, הראש הזה הוא חם, תיזהרו לא לגעת בו בזמן שזה פועל. יש פה משטח חימום כוסות, חם מאוד, ממש חם, אפשר לשים עליו כוסות והוא יחמם אותם. הכל, כפי שאתם רואים, הכל ממתכת, מתכת כבדה, נירוסטה כבדה. גם המשטח לעוטפי מים נמצא פה למטה, הוא מאוד נוח, יש בו חריצים, המים לא, כאשר אנחנו מזיזים, המים לא נשפחים. עד כאן זו המכונה, תקם נפעיל אותה. עכשיו אני אכין קפה. עשר, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25.
הפגיעה המושלמת. ועכשיו אנחנו נכין קפה קפוצ'ינו. כדי להכין קפוצ'ינו אנחנו חייבים שלב ראשון להכין קפה. טוב, קודם כל לנקה בידית כל השאריות. ומיד נדליק את הכפתור ונראה כמה זמן ייקח לו כדי לחמם את הטמפרטורה. אנחנו נראה עכשיו מה קורה, השעון יתחיל לעלות וזה מתחיל לחמם. בינתיים חלפה עכשיו כדקה וזה מוכן. עכשיו אני יכול לקחת חלב, הייתי צריך להכין אותו קודם. שימו לב, הטמפרטורה עלתה, כמובן, בשעון. עכשיו, אם אני ארצה לעשות שוב אספרסו, אני חייב להוריד את הטמפרטורה, אבל לפני כן חייבים לנקות את הידית. נקית חמה, נקית לחף. מתחיל תלחה. ואני מחבא את הכפתור. מה שאפשר לעשות זה לקחת ולשחרר את הכפתור ולהכין את המכונה שוב להשתות לו הדף.